אנחנו בבאב זווינה עכשיו, ליד מרקש. באב זווינה זה שער היופי במרוקאית. אנחנו מסיימים שבוע של ריטריט פה, של יוגה ומדיטציה. המקום הוא פשוט אין מילים לתאר כמה יפה פה. אני כבר פעם רביעית פה, וכל פעם שאני מגיע אני מחדש מוקסם מהיופי של המקום הזה, השקט והשלווה שזה משרה. בשילוב עם היוגה והמדיטציה, זה פשוט מושלם. בספטמבר הצעתי ללילה לשתף פעולה ולעשות משהו שהוא יותר מדיטציה, כלומר יותר מהפעם, להוסיף עוד מדיטציה, והיוגה יהיה מותאם לכל מי שתרגל איזושהי יוגה, לא חייב להיות איינגר יוגה, אבל יש לו רצון ללמוד איינגר יוגה, אז ככה שזה לא צריך להפחיד. ויהיה גם, כן, יהיה גם שעות של מדיטציה וקטעים של שתיקה. אז אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו לריטריט מיוחד, קסום במרוקו. אנחנו עכשיו נמצאים במרכז מדיטציה ויוגה נפלא בשם באב זווינה, דלת אל היופי. שבדיוק עכשיו סיימנו ריטריט של שבוע של יוגה עם קצת מדיטציה, ובספטמבר אנחנו נצלול לתוך ריטריט של גם וגם, שיהיה הרבה בשקט, בדממה, תרגול של יוגה של איינגר, שאייל הוא מאסטר גדול מאוד, בסדר שאני אומרת את זה, בינלאומי איינגר יוגה, וזה ממש מתנה ענקית ללמוד איתו. ובאופן מאוד מאוד מיוחד ויוצא דופן, הריטריט הזה יהיה מותאם גם לאנשים שאין להם כל כך ניסיון באיינגר ורוצים לבדוק את התרגול המאוד משמעותי הזה. וזה יהיה בשילוב עם מדיטציית אינסייט שאני אלמד. יהיה לנו שיחות דרמה וצלילות עומק לתוך המהות של מה זה להיות בן אדם חופשי בעולם. וכל זה בתוך תכל'ס סוג של גן עדן. בגן עדן. זה פשוט מקום כל כך יפה, והמטרה שלו היא בדיוק זה. היא בדיוק לתמוך באנשים מכל העולם שרוצים לבוא לעשות את המסע הזה פנימה, כדי להיות אנשים שלמים יותר, חופשיים יותר בעולם. ויש פה חמם, ויש פה בריכה, ויש פה אין סוף עצי פרי, ואנחנו פה מול הרי האטלס, אנחנו עכשיו במאי, עוד רואים טיפה את השלג, מזג אוויר מושלם. ואנחנו נעשה גם טיולים. זה בדיוק, באתי להגיד, כן. יהיה לנו גם הליכות בשתיקה בטבע, בהרי האטלס. אנחנו ממש ממש מזמינים אתכם באהבה. למה שרק אנחנו נהנה? אז תודה אייל על ההזדמנות. תודה לך. אגב, את לילה הכרתי כמורה נפלאה למדיטציה בריטריטים של ויפאסנה, וכששמעתי שהיא גם מתרגלת איינגר יוגה, אמרתי וואו, זה שילוב מושלם יכול להיות, ולילה הצטרפה לריטריט שלי, ובספטמבר נשתף פעולה. בואו, יהיה כיף.